חזק וברוך רבנו, איזה אש, אנרגיה. עם רחם על כל בריאותיו, הוא יחוז ויחמוד וירחם על נפש, רוח ונשמה של יעקב לוי בן חביבה, ואליהו בן תמה, תמו, וכל מי שצריך עילוי נשמה בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. ערב טוב לכולם. ברוך השם, זכינו בדור הזה שיש כמה דרשנים צעירים שעולים כמו סופה, חשמלים אלפים של אנשים, מקרבים אותם לאמת, בלי חוכמות, בלי פוליטיקות, כמו שצריך. אין דבר יותר גדול מזה. דרשן אחד שמדבר חזק, בדיוק כמו שכתוב בתורה, לפעמים שקול כאלף שמדברים דברים של שוקולד וסוכר. למה? הקדוש ברוך הוא, האמת היא מעל הכל אצלו. בלי פוליטיקות, מה יצא, מה יגידו, כמה יתרמו, כל השטויות האלה. ויש כמה, ברוך השם, אמיצים, שהצילו לדעתי את עם ישראל. כי אם זה היה ממשיך כמו שהעניינים התגלגלו עוד דור אחד, כבר אף אחד לא היה יודע מה באמת כתוב בתורה. וטבע האדם, עד שלא מכניסים לו סתירה, הוא לא מתעורר, אין מה לעשות. דברים איתו יפה, זה בסוף שהוא מקבל איזה סתירה, הוא מזדעזע, אוקיי, הבנתי, הבנתי. כשאדם עושה דבר קיצוני, אז המישהו השני מבין עניין. פעם אמרה לי איזו אישה אחת, אני מתחננת לבעלי לשמור שבת, כל מה שאני שמעתי ממך הוא גם שמע, אבל הוא לא רוצה. נוסע, הולך עם החבר'ה, כל פעם אותו סיפור, כל שבת אותם ויכוחים. אמרתי לה, את לא רוצה מספיק, אם היית רוצה הוא כבר היה שומר שבת. הוא אומר, מה, זה לא תלוי בי, אני רב איתו כל שבת, כל שישי, כל ראשון. אמרתי לה, הם גרים בבית פרטי, בפעם הבאה שהוא בא לצאת בשבת מהמכונית, תרוצי, תשכבי מאחורי הגלגלים על הרצפה ותגיד, אתה רוצה לחלל שבת, תהרוג אותי קודם. הוא ימשוך אותה, ימשוך לך בשערו, לא יודע מה. תעשי מעשה! ואז הוא יראה שזה כל כך חשוב, הוא יזדעזע. וזה מה שהציל אותו. הוא חזר בתשובה והפסיק לחלל שבת. אם לא ככה, הוא עוד 20 שנה היה ממשיך בדמיונות שלו. כל כך הרבה פעמים ראינו שניים ששומעים בדיוק את אותה דרשה. בדיוק אותו דבר. אחד טס לשמיים, חוזר בתשובה, מתחיל לשנות את כל השקר בחיים שלו, והשני כאילו כלום, שום דבר, אטום. יש בזה כל מיני עניינים. אני תמיד אומר, זה לא חידוש שלי, זה כולם יודעים, לחזור בתשובה, לא לכל אחד יש זכות. צריך זכות. איזה זכות? איזה מעשה גדול שעשית בחיים. שמצחן בעיני השם, אז הוא נתן לך את הדיסק הנכון של הדרשן הנכון בזמן הנכון. זה לא מקרה, שלא תחשוב שזה מקרה, ראית עכשיו את זה על הדרך, או שעצרת באיזה דוכן פלאפל ופתאום ראית כאן הדיסק ונכנסת את זה באוטו ואחרי שבוע התחלת לשמור מצוות. שום דבר לא מקרה. זכית שהוליכו אותך משמיים לשם כי היה לך איזה סוג של זכות, והחבר שלך שנסע גם באותו יום שם לא זיכו אותו לבוא לשם. פתאום היה שוטר, פתאום אפשם פרסה, הלך למקום אחר ולא היה. והכל זה מגלגלים משמיים. איפה זה כתוב? כתוב בפרקי אבות שמי שעובד עם הציבור לשם שמיים, מעלה אני עליכם כאילו עשיתם, אף על פי שזכות אבותם עומדת בידם. הקדוש ברוך הוא אומר לדרשנים, למחזירים בתשובה, למקרבים, למחזקים, תקראו לזה איך שאתם רוצים, הוא אומר להם, אתם מי שמתעסק עם הציבור לשם שמיים, לא בשביל שום אינטרס אישי, לא כבוד ולא כספים ולא פרסום ולא כל הדברים שהיצר הרע דוחף, לשם שמיים, רק כדי באמת להציל אותם. אז מי שמתעסק עם הציבור לשם שמיים, מעלה אני עליכם כאילו עשיתם, כאילו שאתם החזרתם אותם בתשובה. שלא, אתם קצת יותר מדי בדמיונות. שלא תחשבו שבן אדם באמת יכול להציל מישהו לבד בכוחות עצמו. זה לא דבר פשוט.
מה באמת נתן להם את הזכות? שזכות אבותם עומדת בידם. היה לו איזה סבא של סבא צדיק, בוכה עליו שנים בשמיים, תחנן אליך, תן לנכד שלי צ'אנס לראות פעם אחת איזה דרשה טובה, לראות את האמת. ויש כאלה שלא זוכים. פעם הייתי בדרשה בניו יורק, לפני הדרשה אמרו לי, זה היה באיזה מלון, אמרו לי, אתה רואה את הבן אדם הזה? הפכנו עולמות כדי להביא אותו לפה. הוא הולך עם גויה, בסוף עוד הוא התחתן עליה, איתה רחמנא ליצלן. תכניס את זה בדרשה. זה לא היה נושא הדרשה, אבל אין ברירה, זה פיקוח נפש. איכשהו אני צריך להכניס את זה עכשיו בדרשה. עכשיו, בתוך כדי הדרשה, הרגשתי שעכשיו זה מתאים לחבר את זה. פתאום אמרתי, ויש כזה, פתאום אני רואה, הוא קם. הוא לא יודע על מה אני עומד לדבר עוד שנייה. קם, הוא יוצא. פתאום היה לו שירותים. החמש דקות שאני עכשיו כבר התחלתי, נתקעתי. אני כבר מדבר לקיר. השאר לא, עם גויות. יצא, איך שנגמרו לי המילים, חזר והתיישב. אמרתי, ריבונו של עולם, כמה דברי חזל והרמב״ם הם אמת צרופה. הרמב״ם אומר, העונש הכי גדול לאדם שנועלים בפניו את דלתות התשובה. שהקדוש ברוך הוא חיכה לך 10, 20, 30 שנה, לפעמים גם זה לא. איך אומרים בלשון העם? עלית לו על העצבים כבר, אין לו יותר סבלנות בשבילך. איפה כתוב בתנ״ך שיש מושג כזה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מתייאש מהאדם? מי יודע? כתוב בנביא, הוגעתם אותי בדבריכם, אני עייף ויגע, בלשון העם נמאס לי לשמוע את התלונות ואת השטויות שלכם. מה? מה כתוב מיד אחרי? שאתם אומרים שלא משתלם להיות צדיק. בשביל מה אני הייתי צדיק? הנה, הייתי מחלל שבת, יושב בים, בגולשים, בירה, שש בש, בחורות. מה עכשיו? אני כבר 10 שנים שומר מצוות, קם כל בוקר, תפילה, יושן ב3, קם ב7, וכל היום עייף, ועוד בחום הזה מסתובב כובע וג'קט, וכל התירוצים של היצר הרע. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם אומרים, מה ישתלם לי לחזור בתשובה? אתם לא מתביישים? כבר נמאס לי לשמוע את השטויות שלכם, כמו בגנון. הוגעתם אותי בדבריכם, שב אבות צדיק. צדיק סתם, אתם חושבים סתם אני צדיק, סתם אני משקיע. כמה זה חמור. אני אשאל אתכם שאלה, אם היה נכנס פה עכשיו מישהו בשיעור קומה כמו הבבא סאלי, לא יודע, הרב כדורי, הבבא סאלי, הרב עובדיה, אחד מהצדיקים הגדולים, והיה בא לאחד מכם, אומר לך, יאי בני, בוא, תעשה לי בבקשה איזה כוס תה. איך היית מתמלא באושר ובאנרגיה גם אם שבוע לא ישנת? הדרשן שאימם אותך, אתה מנמנם, איך שנכנס הבבא סאלי, נתן לך איזה טפיחה על השכם, יאי בני, תכין לי איזה כוס קפה. היית רץ כמו אריה, עכשיו באת במטבח, אין תה, אין קפה, אתה רץ לשכנים, דופק בדלתות, 1 בלילה, 12, אדוני, פתח, פיקוח נפש, מה? כוס תה לבבא סאלי, עשה טובה, תביא לי שקית תה. היית רץ, חפש מכולת, איזה תחנת דלק, איזה קיוסק. מרוב הכבוד, ואחרי זה 10 שנים היית מתרברב, מכל המאות אנשים בקהל, הבבא סאלי בחר אותי שאני אכין לו כוס תה. אז עם כל הכבוד לבבא סאלי ולכל שאר הצדיקים, מה הם השם? אפשר להשוות צדיק להשם? עם כל הכבוד, הקדוש ברוך הוא לכבודו לעצמו, בחרתי בכם מכל העמים, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. בני יקירי אפרים, קדושים תהיו כי קדוש אני. אתם יודעים מה פירוש המשפט הזה? בנים אתם, הנוצרים, 2 מיליארד איש. יש להם אחד שהם זוגדים לו, יהודי, יהודי. למה הם זוגדים לו? הם אומרים, he is the son of God, rabbi. הוא בנו של השם. אני אומר להם, יא אהבלים שכמותכם, כל יהודי הוא בן של השם. אני אראה להם פסוק בתורה, הולך להם כל החשק לחיות. מה, אז אני חושב שצריך להשתחוות גם לך? פעם היה איזה אחד בלוזן,
הרב ברקוביץ', הוא גם היה רב, גם היה חזן, והיה לו חוש הומור מאוד יפה, משהו ממש פלפלן בהומור, הוא היה גם תלמיד חכם, וגם היה לו בדיחות מעניינות. כשהוא הגיע ללוזן, אמרו לו, כבוד הרב, אתה מבקש מאיתנו ויזה להישאר פה בית שוויץ, להיות חוקי? איזה מקצוע יש לך שיועיל לנו השוויצרים? אתה איזה משהו שיועיל לשוויץ, איזה רופא חשוב, איזה מנתח? אומר, לא, אני רב. אומרים, מה אנחנו צריכים פה רבנים? אנחנו לא יהודים. מה יועיל לנו שעכשיו אתה באת לחיות פה? תשמעו מה הוא אמר להם. הוא אמר להם, תגיד, ואני אשאל אתכם שאלה. אתם מאמינים שיום אחד יבוא המשיח? הגויים בשוויץ! לפני 30 שנה, 40 שנה זה היה המעשה הזה. אמרו לו, שור! אמר להם, ומי יהיה המשיח? אמרו, יושקה! אמר להם, ואיזה שפה בדיוק יושקה יודע לדבר? אז התחילו להסתכל לך שלי, אמר, אני אעזור לכם, היברו! הוא מדבר עברית! ושיבוא יושקה עכשיו להציל אתכם, הוא יתחיל לדבר עברית, הוא לא יודע שוויצרית, לא היה שוויצרית לפני 2,000 שנה. הוא יתחיל להגיד פסוקים בעברית, את מי תצטרכו לקשר ביניכם לבין המשיח שלכם? אחד שיודע מה הוא אומר, לא, יודע, מכיר את לשון הקודש. מרוב שהם השתעשעו בסיפור, במקום נתנו לו ויזה. אז פעם אחת, היה 25 בדצמבר, זה החג שהם חוגגים יעני את היום הולדת של יושקה. אז הוא בא לאחד במשרד, אומר לו, הלילה זה הלילה הכי מאושר בחיי. אז הגוי הנוצרי מסתכל עליו, אומר, אתה צוחק? אומר לו, אני 100% רציני. אומר לו, אבל אתה יהודי, אתה לא מאמין ביושקה. הוא אומר, מה זה משנה? איך אני לא מאושר ששני מיליארד גויים משתחווים ליהודי אחד מהעם שלי? כל הגויים עובדים יהודי אחד, איך אני לא אהיה שמח? למחרת הגוי הזה בא אליו, אומר לו, תשמע, מיסטר ברקוביץ', מהרגע שאמרת לי את זה, אני לא מסוגל להתפלל. לא שהוא שונא יהודים, פתאום הוא קלט שהוא משתחווה ליהודי. אז הישקלה הזה, דרך אגב, אתם יודעים, אנחנו מזלזלים בו, אבל אני אומר לכם סוד, אם הוא היה חי היום בדור שלנו, 1,000 איש בשעה היו באים אליו לברכות. עומדים בתור יום ולילה, רצים אחריו, כבוד הרב, כבוד הרב, ברכות, הילדים. מה אתם חושבים? הוא לא ידע תורה. הוא למד אצל רבי יהושע בן פרחיה, הוא ידע את כל מה שאנחנו יודעים פי 100. וגם הוא לא התחיל דת חדשה, הוא עשה כמה טעויות. ובעצם מזה התחילה כל הדת הטיפשית הזאת. אבל אם הוא היה היום, והוא היה בא נותן איזה דרשה, היה ממלא את האצטדיונים ב10,000 איש. מה אתם חושבים? מי היה יודע לדעת שהוא אפיקורס, שבתוך תוך השיחות שלו יש שם דברים שהם נגד התורה או נגד חז"ל? יש היום כמה כאלה באמריקה שלמדו בישיבות, אחר כך הלכו לאוניברסיטה, והאוניברסיטה שיבשה את דעתם. הכניסה בהם כל כך הרבה ערס וכפירה שהם שמעו את זה 5 שנים יום יום, ובסוף שהם חזרו לעולם, כבר זה חלחל, כמו ערס של אחנאי. ופתאום אין להם בעיה עם מצעדי התועבה, ופתאום אין להם בעיה שבאים בשבת במכוניות לבית הכנסת ומחנים בחניון. ולא רק זה, למדת אצל חכם עובדיה בירושלים, בבית הכנסת שלך באים, ויש שם כאלה עם פפיון, מחנים לך את האוטו, רחמנה לצילן. ולא פארקינג, כמו בחתונות. בן אדם בא עם המכונית, יוצאים מהמשפחה, כאילו בא לכנסייה. ומי שם הרב? לא איזה רפורמי מסן פרנסיסקו. אחד שלמד פה באיזו ישיבה טובה בירושלים, ואחר כך הלך לאוניברסיטה והשתבשה עליו דעתו. נהיה הכופר, אפיקורס. כמה זה מסוכן. יוחנן כהן גדול, 80 שנה נכנס בקודש הקודשים, בן אדם הכי קדוש בעולם, בסוף נפל. כמה דוגמאות כאלה התלמוד יש על אנשים שעלו, עלו, עלו. אל תפתח בעצמך עד יום מותך. לא סתם אומרים את זה. יש אנשים חושבים, הנה אני כבר 10 שנים בישיבה, יום ולילה, אני מבוטח. יש אנשים חושבים, בגלל שאני כבר 10 שנים בישיבה, אז תיקנתי את המידות הרעות. הנה, תראה, אני כבר לא קריזיונר כמו שהייתי. אני כבר לא קמצן, אני כבר לא שקרן,
אני כבר לא פרוץ, אני כבר צנוע, תראה איזה זקן יש לי וכובע וחליפה, אני כבר לא איזה שלוח מהרחוב, הייתי מסתובב ככה עם חורים בבגדים. יצאתי מהעולם הזה. והם באמת חיים ככה, אני בישיבה, ויום אחד הם חוזרים לעבודה ברמת גן, בבורסה, בתל אביב, 3-4 חודשים חוזרים להיות חילונים. איך זה יכול להיות? בן אדם שהתקרב להשם וראה את האמת, יכול לחזור לחיות בשקר? איך זה יכול להיות? אם בן אדם יראה לך שעכשיו אם אתה מוזג מהבקבוק הזה, קורה לך עכשיו משהו בגוף שהורג אותך, מוריד לך איזה חודש מהחיים. הוכיחו לך את זה. ועברו 10 שנים. ושוב נקלעת לסיטואציה שהבקבוק הזה פה ומזגו לך כוס, תשתה? אבל עברו 10 שנים, מה נפקא מינה? כבר אני הבנתי שזה רעל, אני הבנתי כבר שזה שקר, איך אפשר לחזור לשם? מציאות, בן אדם הוא בוחר את החטאים שלו. אני אסביר את דבריי. אני תמיד חשבתי, לפחות לפני כמה שנים, עד לפני כמה שנים, שבן אדם פתאום מתעוררים לו קושיות, סתירות, כל מיני דברים של אפיקורסים בלבלו אותו, הסתכל קצת באינטרנט, כל מיני רשעים שלחו לו כל מיני כתבות, ולאט לאט הוא התחיל להתבלבל, והוא לא בדיוק תלמיד חכם שיודע להבדיל בין אמת לשקר, ולאט לאט הוא התחיל לחשוב, רגע, אני עכשיו דתי, אני שומר שבת, ויתרתי על הגנבות, ויתרתי על אנשים, ויתרתי על כל הזה, והטיולים וזה, ועכשיו בעצם יכול להיות שבסוף גם זה היה שקר? אז מה אני צריך את כל זה? יאללה, תן לחזור לגולשים עם הקרס בחוץ, ויושב ככה עם הגלשן, ובלי דאגות, ולא מעניין אותי כלום, וסמים, תן לחזור לזה, לפרוק עול. זה קורה להרבה אנשים. היו תקופה רע, כביכול חרדים, נפלים בסוף. אז השאלה, מה הולך פה? האם באמת דברי הכפירה שהם שמעו ערער להם את האמונה ואת הביטחון ואת הידיעה והחזיר אותם חזרה לימים שהם היו חיים בשקר? תמיד ככה חשבתי. אם נוכיח לבן אדם שהתורה היא אמת, אז לא יהיה לו שום סתירות, אז הוא מיד ירצה לקיים. ואז מה ראיתי? ראיתי שאנשים בעצם בוחרים לפני שהם נתקלו בכפירה, שהם אני עכשיו בוחר שאני רוצה ללכת ולעשות עבירות, ועכשיו בעקבות זה אני מתחיל לחפש תירוצים שיצדיקו את מעשיי שאני לא אסבול במצפון. איפה זה כתוב בתורה? אפשר להגיד הרבה סברות, אבל אין לזה בסיס בתורה. לא, אז זה סתם סברת הכרס. איפה זה כתוב בתורה שבן אדם בוחר להיות רשע ואחרי זה הוא מחפש ומוצא דברי כפירה להצדיק את דרכו? לא מה שחושבים. תראו, יש כמה דברים שכולם חושבים וכולם טועים. למשל, שבאים לחילוני, אומרים לו, תשמע, תתחיל, תקבל עליך איזה מצווה. אומר, לא בשבילי, אני קיבוצניק, מה לי ולמצוות? מצווה אחת תקבל עליך. הנה, אולי תניח תפילין 2 דקות ביום, תגיד, שמע, אולי תתחיל שמירת שבת, אולי לפחות תפסיק לנסוע במכונית בשבת, אולי תבוא פעם ביום לבית הכנסת לפחות לאיזה תפילה. מנסים לתת לו איזה מגוון של אפשרויות. ואז אני חשבתי שהוא יגיד, אתה יודע מה, תפילין 2 דקות ביום לא קשה, דווקא מוצא חן בעיניי, אז אני מוכן, בסדר, המצווה הזאת היא מוצאת חן בעיניי, אז את זה אני אעשה, אבל זה שבת, זה יותר מדי בשבילי, אז אני לא רוצה. אבל מה התורה אומרת? שזה בדיוק הפוך. התורה אומרת, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. לא מה שאתה חושב, אחרי הלבבות נמשכים הפעולות. היית חושב שבגלל שהלב שלי נמשך לדבר הזה, אז אני הולך ועושה. כי אני נמשך לזה, וזה אני שונא, דוחה אותי, אז אני לא מוכן לשמוע. התורה אומרת לך בדיוק הפוך, הפתעה, הפתעה עולמית. זה לא נכון. תקבל על עצמך לעשות בלי קשר אוהב לא אוהב, עזוב את זה, תשכח מזה רגע לחודש חודשיים. אתה רוצה לעשות? אני רוצה לשמור שבת? לא, לא מתאים לי, ביזנס, ים, משפחה, פיקניק. אבל זה אמת, זה עונש מוות, זה מות יומת, זה קרת נצח נצחים לנשמה, אתה נחשב כגוי בשמיים, לא קוברים אותך בבית קברות יהודי, עדות שלך פסולה בכל בית דין,
דברים נוראים. אז אתה אומר, בואי נה, זה חמור. בורא עולם חושב עליי שאני איזה אחמד או קריסט. זה לא צחוק. אמנם אני לא כזה דתי, אבל אני גם לא רוצה להיות מחבל חמאס. נכון? אז זה מזעזע את הבן אדם. אבל קשה לי. שבת זה כל האקשן. עם החבר'ה וזה, כדורגל, בלומפילד. אז בן אדם רק צריך להגיד, אני רוצה לשמור שבת. זה לא מושך אותי, אבל אני מקבל על עצמי חודש, חודשיים לנסות. שלושה חודשים, מקסימום. לא צריך יותר. כל שבת, תתחיל לאהוב את זה יותר. שבת ראשונה יהיה לך קשה, בלי סיגריות, החבר'ה, טלפונים, אתה רגיל כל רגע להרים את הטלפון. שבת אחת, אתה סובל, מה זה סובל? יואו, מתי כבר נבדוק את ההודעות? והמחשב, ומה יצא, ומה ביתה, ומה עם מכבי, וכל השטויות שלו בחיים. איך שיצא שבת, אתם מכירים את אלה שכבר בסעודה שלישית, הסיגריה כבר בפה או על האוזן? מה קרה? טוב, הם לא הדלקתי כבוד הרב. הוא כבר, הוא סופר את השניות, הופ! ישר הוא כבר רץ להדליק. הוא לא מחכה לערבית אפילו. בערוך המבדיל בין קודש לחול, מרביץ זה ארבע סיגריות, הם כבר גמרו הבדלה. הוא לא יכול לחכות. כל השבת הוא סופר את השניות לסיגריה. שבת אחרי, הוא ירד באיזה 2-3% הסבל. התחיל קצת להתרגל. עוד שבת, עוד קצת פחות הוא סובל. עוד שבת, עוד קצת פחות. עוד שבת, עוד קצת. אחרי 12 שבתות בערך, הוא פשוט מתחיל ליהנות. לא רק שהוא לא סובל ויעידו עשרות אלפי בעלי תשובה, שמה שאני אומר זה אמת לאמיתה. איך שיצא שבת? חזק וברוך. הוא כבר סופר את השניות לשבת הבאה. הוא כבר מדבר עם אשתו, מי נזמין, ו... אני חיים בשביל השבת. חיים בשביל השבת. כל השבוע מחכים לזה. נו, יאללה, כבר רביעי, נו, כבר מתי שישי כבר. אבל הוא פעם היה נרקומן של החילוניות. והנה מה? הוא התרגל לשבת. לא רק שיש לו נצח נצחים עם העונג הכי גדול, והוא ניצל מהעונשים הכי נוראים שאפשר לדמיין, הוא גם בעולם הזה נהנה. עד כדי כך שאם פתאום הקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר לו, איציק, עבדתי עליך, אין עולם הבא. הוא אומר, אין עולם הבא? בסדר, אני מוכזב לשמוע, אבל אני לא מפסיק עם השבת. אני מעיד בפניכם, שלפחות, לפחות, מעל 200 פעמים עד היום, הייתי צריך לבזבז זמן רב לשכנע גויים לא לשמור שבת. באמריקה, באירופה, באוסטרליה, ניו זילנד. הרי שאני מדבר באנגלית זה הולך למעל 120 מדינות. זה לא מדינה רק אמריקה. כל מקום שדוברים אנגלית, אז אנשים שומעים את זה באינטרנט. גויים מתחננים, שמעתי בדרשה שאתה אומר שלגוי אסור לשמור שבת. למה? זה כל כך כיף. קנו ספרים באנגלית. קוראים ספרים של הרב יצחק יוסף, ילקוט יוסף באנגלית, גויים, בטורקיה, בניו זילנד, מזמינים את זה באמזון. משלמים מאות דולרים דמי משלוח. יושבים ומנסים להבין מה זה מוקצה. שולחים לי שאלות על קורבנות, קורבן שבת, קורבן מוסף. אחד באפריקה, אחד בגאנה. תורמים כסף לדיסקים. גויים, כבוד הרב, אני שמעתי שאתה אומר שאין מצווה יותר גדולה מלהחזיר יהודים בתשובה. מותר לי גם אני להציל יהודים ולקרב אותם לקדוש ברוך הוא? ואם אני אספר לכם שפרופסור אחד, שחור, פרופסור שחור, שהוא במקור מגאנה, והוא חי עכשיו בצרפת, עלה על מטוס מצרפת לניו יורק, הגיע לניו יורק שעה לפני הדרשה שלי יום שלישי בערב בברוקלין, לקח מונית $100 מהשדה תעופה לדרשה, הגיע לדרשה, התחיל לפקוד כולו רועד, 5 שנים אני שומע אותך יום יום, כל היום שומע דרשות, הייתי מיניסטר נוצרי, הייתי זה, הייתי פה, אני פרופסור באוניברסיטה, הבן אדם כולו רועד, עכשיו אני עוד לא הבנתי, עוד לא קלטתי שהוא בא רק לכמה שעות, הדרשה נגמרה, הוא בא, הצטלם איתי, כולו בוכה. ואני אומר לו, מה, איפה אתה הולך עכשיו? הוא אומר לי, יש לי עוד מעט טיסה. אמרתי לו, אתה הולך למלון? הוא אומר, לא, אני חוזר לשדה תעופה. אני אומר לו, מתי הגעת? הוא אומר, הגעתי שעה לפני הדרשה. ואני אומר, עכשיו אתה כבר נוסע לצרפת? בשביל זה? בשביל דרשה באת?
אז אני אומר לו, אבל יש לך את זה ביוטיוב בחינם, שמה לתת לפה, שילם איזה אלף ומשהו דולר כרטיס ומונית. מה הוא עונה לי? באתי בשביל ללחוץ לך את היד ולהצטלם איתך, זה היום הכי מאושר בחיי. ואני רציתי לדפוק את הראש שלי בקיר ולהגיד, תתבייש לך יא אפס. הגוי הזה מגן עבר אותך בשנייה. 20 שנה תורה, דרשות, והוא שם אותך בכיס הקטן. מי מאיתנו היה נוסע עכשיו לראות איזה חכם שהוא מעריץ, עולה על מטוס בשדות תעופה, משלם כסף לבוא לכמה שעות ולחזור? שמעתם כזה דבר? לא יאומן כי סופר. אז כשאתה רואה כאלה גויים, אתה מתבייש. כתוב בגמרא, קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה מחלה ואור. וככה פתאום בן אדם רואה שלו איזה פריחה, בא לכהן, בודקים, וואל, מה עשית? דיברת על לשון הרע? על מי ניחלת אתמול? ואז מה? שהגרים מתגיירים, הם כמו מין איזה מחלה באור, איזה גידול, משהו בעם ישראל. משהו פה לא מסתדר. הרי בתורה כתוב 36 פעם לאהוב את הגויים, את הגרים. גויים שהתגיירו, זה נקרא גרי צדק. לאהוב אותם, לא להונות אותם, לא לרמות אותם, לא לצייר אותם, לעזור להם, הכל. והנה, פתאום הגמרא באה ואומרת, כאילו שמתעלמת מכל מה שכתוב בתורה, שהגרים האלה הם כמו מחלה באור. שזה, כולם מבינים שזה לא דבר חיובי, כן? ומיד כולם שואלים, רגע, זה טוב שיש גרים או לא טוב? הולכים לגמרא אחרת, והגמרא אומרת, לא פיזר הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בין האומות, אלא כדי להרבות עליהם גרים. כמה שיותר גרים שיתגיירו, שיכנסו לעם ישראל הצדיקים. להפיץ את התורה של השם, קידוש השם, אור לגויים. אז תחליט, זה טוב ללכת ולהביא גויים שיתגיירו, צדיקים, גויים אמיתיים. או שזה מחלה באור, או שזה עצם בגרון. מה זה? התשובה זה טוב. מה שכתוב, כתוב, אי אפשר לערער. אז מה זה, למה זה מחלה באור? אני אסביר לכם למה. ברגע שהם חוזרים בתשובה ומתגיירים, הם לא באו להיות חפיפניקים, דתילונים, רגל פה, רגל שם. הם מאוד רציניים. הוא עוזב את אשתו, עוזב את הילדים שלו, משאיר לה את הבית ואת העסק, עובר לקהילה חרדית, כולם מדברים שם עברית, יידיש, פתאום יש כל מיני מנהגים מוזרים, שהוא כל יום לומד דברים חדשים, בקושי יש מי שמדבר איתו, הוא לא יודע את השפה, זה הקרבה אדירה, זה לא כמו ישראלי, חזר בתשובה, אז הוא עדיין בשכונה ובית כנסת וזה, ועדיין עם כל החבר'ה והמשפחה. זה לא ממש הקרבה מי יודע מה, חוץ מקצת שינוי הרגלים. אבל אתה עדיין באותו עיר, אתה באותה מדינה, ויש לך עבודה, ובדרך כלל רוב הדברים נשארים אצלך אותו דבר. אומרים החכמים, מרוב שהם מקריבים ונהיים צדיקים, השטן משתמש בזה לקטרג נגד היהודים מלידה. הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר, בוא תראה ריבונו של עולם, תראה את אבי, תראה את ערן, תראה את איציק. הם גם טוענים שהם בעלי תשובה, נכון? ותראה את הג'ון הזה, תראה את המרק הזה. גם הם היו פעם בעולם הזה של איציק ואבי, נכון? בואו נשווה ביניהם. בואו נסתכל על המרק הזה שהיה גוי בטקסס, בואו נראה את אורח חייו, ובואו נראה את איציק מחולון. מה אורח חייו? ואז השטן מביא את כל הרשימה של הבלוף שלך, שאתה טוען שכבר נהיית אבא בסלי, ופתאום מראים לך איך הגוי הזה קם כבר בחמש בבוקר בבית הכנסת. אני פעם הלכתי ל... איך קוראים לזה? טלסטון. חבר שלי נברו, הייתי אצלו לילה אחד, ישנתי שם, 6:30 מניין בבוקר. לקח אותי לבית הכנסת שם בטלסטון. פתאום אני רואה אחד שחום, תפילין, תלית, זקן, ככה בסידור, קורא קורבנות. ואני רואה כל רגע מסתכל עליי. טוב, אמרתי, הוא זיהה אותי כנראה מהדרשות וזה, טוב. נגמרה התפילה, כבר עמדנו ללכת, הוא בא אליי ככה בהתרגשות. נעים מאוד, אני בו בזכותך. אני בו, הכוונה פה. אני בו בזכותך, ובזכות הרב זמיר כהן. שמעתי אותו ושמעתי אותך,
והתגיירתי. התגייר. כבר בשש בבית הכנסת. כבוד הרב, אין איזה מניין בתשע וחצי. למה צריכים כל כך מוקדם? אז זה מדובר. פתאום מראים לך את הגויים האלה, מה הם הקריבו ומה הם עשו, ואיך אנחנו מתפנקים, וזה מביא עלינו לא הקפדות, זה כתרוג. השטן משתמש וזה מוריד אותנו. נכנסנו עכשיו לחודש אלול, עוד מצליחות מתחילות. כדלים וכראשים, דפקנו דלתיך. מה זה דלתיך? כאילו דלתות התשובה. התחלתי להסביר, יש כל מיני סוגים של דלתות בשמיים. גם בבית יש דלת שפותחת לחדר איפה שכל המזומנים והתכשיטים, ויש דלת שפותחת לשירותים, נכון? זה לא אותו דלתות. כולם מבינים, הדלת הזאת נכנסת לחדר טוב, ופה נכנסים לא כל כך טוב. מה הפירוש המשפט דלתיך? מה עשות פה? אומרים חז"ל, כל כך הקרבנו בשביל הדלת הזאת. כתוב, אנחנו אומרים בתפילה כל בוקר קטע מתהילים, מה אנחנו אומרים? הרוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. מי אמר את זה? דוד המלך. מה זה כי דיליתני? כמו שאתה דולה מים מן הבאר, כן? אתה מוריד לי, מעלה מים, ואתה דולה את המים מן הבאר. ומה הסוד שבפסוק? הרי דוד המלך חשדו בו ואשת איש. התחילו לרנן עליו. תגיד, אחד שהלך עם אישה נשואה, מה עונשו? עושה תשובה ונמחל. ומי שמדבר לשון הרע וכו' וכל מה שאתם עושים, מצבו הרבה יותר חמור. בקיצור, היו צוחקים על דוד המלך, תתפלאו. כבר היה את אלה באינטרנט שמלגלגים על הרבנים, זה לא מהיום. על דוד המלך, לפני 3,000 שנה. יהודים באים עושים ממנו צחוק. תגיד, אחד שהולך עם אישה נשואה, מה עונשו? מאיזה עזות פנים, תאר לך שאתה בא לרב כזה גדול. תגיד, כבוד הרב, אחד שמתערב בפוליטיקה, מה עונשו? רומז לו. תגיד, כבוד הרב, אחד שפוסק כך וכך, מה עונשו? והרב לא טיפש, הוא מבין על מה אתה מדבר. זה עזות פנים. אז תשמעו טוב. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה שתנקה את שמי בחיי. כי הרי השם לא נתן לו לבנות את בית המקדש. הוא אמר לנתן הנביא, מצטער, ידיו שפכו דם במלחמה, בנו שלמה יבנה, אבל הוא יכול להכין את היסודות, זהו. אז דוד ביקש מהשם לנקות את שמו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אנקה את שמך, אבל לא בחייך, אלא בחיי בנך שלמה. עוד קצת, אל תדאג, כולם ידעו שאתה צדיק. הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. והנה, ששלמה המלך בנה את בית המקדש, הדלתות ננעלו, כמו איזה כישוף, לא נפתחות הדלתות. אמר, בזכות זה, בזכות אברהם, בזכות יצחק, בזכות משה, בזכות, בזכות, בזכות. לא נפתחות הדלתות. כל הצדיקים הוא כבר מנה. איך שהגיע לשם של אביו דוד, נפתחו הדלתות. באותה שנייה, כל אלה שדיברו נגדו, כל הרשעים והפוליטיקאים, נחלמו ובושו. איזה בושות, שנים אנחנו צוחקים עליו, בסוף השם שלו פתח את הדלתות של בית המקדש, סימן שהוא חשוב בשמיים. אז יש כאלה שטעו, חשבו שהוא רשע, התברר להם שהוא צדיק, מסתם הרצו אליו לנשק את ידו ולבקש מחילה. אבל יש את הליצנים, אפילו על פתחה של גיהנום, הרשעים אינם חוזרים בתשובה. לא רק שלא באים לבקש מחילה, מתחילים להמציא גם עלילות למחרת, לא הבנתם, זה... כמובן שהאגו שלהם לא נותן להם לחזור בתשובה. אז מה קרה פה? ברגע שהתברר שדוד המלך דווקא הזכות שלא פתחו את דלתות בית המקדש, זה הסוד שבפסוק, הרוממך השם כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. מה הקשר? דיליתני מצד אחד, זה כמו שאתה מרים אותי מתוך בור, אני בתוך בור, שאפת אותי מתוך הבור, ממעמקים קראתיך השם, הוצאת אותי מהבור, אז אני גם אני ארומם את שמך. כמו שאתה רוממת אותי מהבור שהייתי, בבוט שהייתי שקוע, הוצאת אותי משם, מידה כנגד מידה, אני גם אדאג לרומם את שמך בכל העולם. זה כל התהילים.
אבל יש כאן עוד סוד. מה? הדלת הזאת, כי דיליטני, זה מדבר על דלת, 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 דיליטני, הכל מאותו שורש. ביום שנפתחו דלתות בית המקדש, ניקית את שמי, כי דיליטני. זה הסוד פה. איך ניקית את שמי? פתחת את הדלתות וכולם שתקו. זה מה שאנחנו אומרים בסליחות, כדלים וכראשים דפקנו דלתיך. מה זה דלתיך? אומרים עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, אתה אומר שאנחנו לא בסדר, אתה יודע מה שאתה מדבר. לא חזרנו מספיק בתשובה, גם זה אתה צודק. לא עשינו תשובה אמיתית, גם זה אתה צודק. הכל מה שתגיד אתה צודק, תמיד השם צודק. אבל דבר אחד אתה לא יכול להתעלם. כמה סבלנו בשביל הדלת הזאת? למה? הגויים באו ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחר, חס ושלום. אם אתה מוריד את הצ'ופצ'יק של הדלת מצד ימין, זה נהיה רש. יש גם את יושקה. יש עוד. יש עוד השם. יש לו גם בן, ויש זה, ויש תהילים. אם לא תקבל על עצמך את הדת שלנו, נשחט אתכם. אמר, נערות של דם נשפכו, שיהודים לא רצו להתאסלם או להתנצר, או כל הכתות והדתות שהיו. אל תשכח כמה סבלנו על הדלת הזאת שלא נתנו שהיא תתחלף לרש. עכשיו שאנחנו באים ודופקים לך בדלתות, מה אתה, תשיבנו ריקה מלפניך? עוד מה תשמעו במילים של הסליחות. יש אנשים, הסליחות בשבילהם זה מקלה. נערי תל אביב. עכשיו הייתי באירוע בכותל, אלפי אנשים קיבלו תפילין שם. באו הרבנים הראשיים, כמה רבנים חשובים. אז הייתה שם מקהלה של הילדים, אתם יודעים, שרים. הילדים, איך לא יודעים שהאירוע מתחיל? המקהלה עלתה, התחילה לשיר שירים. מקהלה בסדר, אבל סליחות זה לא שירים. פעם היה לי איזה ידיד, אדם נוכל מדופלם. רמאי, נוכל, גנב, אני לא אומר לכם את שמו, זה לא לשון הרע. אבל אני מעיד עליו ביודעין בלי שום ספק. נוכל, שקרן, גנב, רמאי, אין לו שני לנוכל הזה. אבל יש בו איזו נקודה של לב טוב. גם לכאלה יש לב טוב לפעמים. מדי פעם. יום אחד הוא מתקשר אליי, תגיד, הסליחות עומד להתחיל, נכון? אני אומר לו, כן, יום שלישי בבוקר. איזה שעה? רוצה לבוא עכשיו מניו ג'רזי למונסי, שעה נסיעה בבוקר. אני אומר לו, שש בבוקר. שש עד שבע סליחות, שבע שחרית. אומר לי, מה הכתובת? זה חילוני גמור, חלל שבת, אוכל טרפות, הכל. ואני אומר לו, מה עכשיו לך ולסליחות? אומר לי, אני מתגעגע לילדות. מתגעגע. השירים יפים. בנד, התחיל לשיר לי בטלפון. בסדר, הוא, מה אתה רוצה? בסדר, הוא לא מבין מה זה סליחות. אבל מה איתנו? גם אנשים שרים, חתנו, חושבים שבאו לפיקניק. סליחות צריך להיות מעומק הלב, הנשמה שלך זועקת, כולך רועד, אתה מזיע, דמעות. שומעים? יש איזה אחד במונסי, מי שלא ראה אותו מתפלל, לא ראה בן אדם מתפלל מימיו. לא ראיתם בחיים שלכם כזה דבר. אני פעם נסעתי למיאמי לתת הרצאה שם, בפלורידה. וכמה ימים לפני שנסעתי לשם, שלחתי איזה חסיד שיצלם את הרב הזה איך הוא מתפלל. אני בפעם הראשונה שנכנסתי לוישניץ, מי שמכם פעם היה במונסי, הוא יודע על מה אני מדבר. יש בניין ענק, מלא חדרים, כיתות. כל רבע שעה מניין, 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 מתחיל מחמש, שש בבוקר עד 11. פעם ראשונה שנכנסתי לשם, אמרתי, איפה יש פה מניינים? יש שם כל רבע שעה, באתי לשם, אני נכנס, השם זימן לי להיכנס לחדר איפה שהוא מתפלל. רב אשכנזי חסיד. פתאום אני נכנס, אני שומע, ובוכה, קופץ, צועק, רץ לבית הכנסת, ככה. אמרתי, וואי,
יש כאן, אני, שאני רואה תופעה, אני מיד מתחיל להעמיק, לא מסתכל ומתעלם. מה יש פה? מה ראיתי פה עכשיו? מיד הבנתי. או שאני רואה אדם משוגע, לא נורמלי, שצריך פסיכיאטר, או שאני רואה עכשיו את הצדיק מספר אחד בכדור הארץ. זה או זה או זה, אין באמצע. התחלתי לראות. אמרתי, זה לא בן אדם רגיל, מי מתפלל ככה? אנחנו בתפילת נעילה של יום כיפור, כמה שתבכה, לא תגיע לאחוז ממה שהוא בוכה כל יום בתפילות. ורץ מאחרי הדלת וככה, ולא משחק. התחלתי לברר עליו, אמר לי החסיד, אבא שלי היה בכיתה שלו. מגיל 13 הוא כבר ככה 50 שנה כל יום. שלחתי את החסיד לצלם אותו, אחד ג'קובוביץ, אמרתי, אתה חייב לצלם אותו בלי שידע, תעמוד רחוק, תצלם אותו טוב טוב, ותשלח לי מהר את זה במחשב. הלך צילם אותו, איך הוא עושה קריאת שמע, ואיך הוא בוכה, ואיך בתפילות. נסעתי למיאמי, מלא ישראלים, עשירים, חיים את החיי בלוף שמה. דיברתי שם, ראיתי אגוזים קשים שמה. היו לי כמה אגוזים קשים. אמרתי, איך אני עכשיו ארכך אותם? אמרתי, אני רוצה להראות לכם איך יהודי שדבוק בקדוש ברוך הוא, לאיזה מדרגות הוא יכול להגיע. דלקתי את המחשב עם המקרן, מקרים להם שם על הקיר. ככה הם ישבו עמומים. מה זה אמיתי? זה לא משוגע? לא, לא משוגע. צדיק יסוד עולם. ככה 50 שנה. איך הוא לא מתייאש? איך לא נמאס לו? אנשים היום מתפללים כמה שבועות כבר, הוא יותר מדי, כבוד הרב, תביא איזה חזן אקספרס, מהיר. כמה מאיתנו שמחים שעולה איזה שליח ציבור שהוא טיל, טורבו בבוקר, את האמת, עם יד על הלב. אתה ממהר, יש לך פגישות, עסקים, אם עולה איזה אחד, אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסלה, אתה מורד את השערות שלך, אחרי 30 שנה בבית הכנסת. אה? אבל זה מראה כמה אתה דבוק בהשם. אם התפילה זה הדבר העיקרי בחייך, התורה ותפילה או לא. עוד מעט בא החזן הצדיק פה לשיר לנו את הסליחות, אבל סליחות זה לא שירים. סליחות זה בקשות. סליחות, למה קוראים לזה סליחות בלשון רבים? למה לא סליחה? למה לא בקשות? יש בקשות גם. אצל החלבים בברוקלין יש להם את החזנים הכי טובים בעולם. הכי הכי טובים. הם גם מרוויחים הון, יותר טוב מראש הממשלה פה פי ארבע. לא סתם, קשה להיכנס לאחד הבתי כנסת שם, להיות חזן. ויש להם בשבת בקשות, האם אחרי הארוחה, יש להם כל מיני ילדים מוכשרים, איזה, אתה מוצאים לך את הנשמה מהגוף, בסגנון של חלב או של ירושלים שלפני 100 שנה. וכל אחד שפותח את הפה שלו, מעביר בך צמרמורות. עד הבוקר לפעמים בא לך השבט שרק לשמוע אותם תפילות הבקשות מקימה של ילדים, חזן דוד שירו מוסטקי, חזנים הכי חזקים שיש, אתה לא מאמין, נהנים. ויש גם אצל האשכנזים, אצל החסידים הלל ליד הבית שלי 45 דקות הלל, איזה שירים, איזה עושר. יש אחד בא להלל, וואלה רקת אותי כבר, אנא, ויש אחד, יאללה, תמשוך את זה עד מחר. הגמרא אומרת, הלוואי והאדם מתפלל כל היום. כבר ידעו אם יש להם עסק. אם אתה לא לומד, לפחות תתפלל. מה, עדיף שתתעסק בשטויות? כמה פעמים אנשים באים לבית הכנסת בשבת, יושבים 4 שעות, בר מצווה, קונונוס, סוכריות, איסמה חתני, כבר 12:30, החמין כבר נהיה אבן, בסוף נגמרת התפילה, הרב נותן 5 דקות דבר תורה. על הפרשה, 6 דקות, 10 דקות. הוא תופס את הבן שלו, מהר, מהר, משה, מהר. מהר, רוץ. מה קרה הבא? רוץ, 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 שהרב יראה שאנחנו בורחים. הוא לא יכול עוד 5 דקות לשמוע דבר תורה. מה כתוב על זה? המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. מה פירוש המילה תועבה? על מי נאמר תועבה בתורה? על הגאים האלה שעושים פה מצעדים כל שני וחמישי.
משווים אותך לאחד מהם. השבוע הזמינו אותי באיזה מעוז של החילונים ברחוב הירקון לרעיון. לא יודע, אולי חלק מכם ראיתם את זה. מעוז של החילונים. רחוב הירקון 70. איך שאני בא, אני רואה שם שלט, כאן גדל הזמר מאיר אריאל. הוא חזר בתשובה, אתם יודעים. בשנים האחרונות של חייו הוא חזר בתשובה, נהיה שומר שבת והתחיל לאכול כשר וכו'. בקיצור, אנחנו נכנסים לבניין, חשכו עיניי, איזה שפל יהודים יידרדרו בדור הזה. אני מתפלא שלא התחלתי לבכות. בא לי אחד עם פפיון פה על הראש, קוקו כזה, איזה אחד כזה מהמצעדים, וכל מיני טיפוסים, וכולם עם קעקועים ועגילים מאחורה בצוואר, יוצא לו מין איזה מקל כזה. אמרתי, ריבונו של עולם, כמה אני עוד צריך לסבול בשביל העבודה הזאת של הקירוב לבבות. דווקא לפה באתי. זה לא יאומן כי סופר. איזה שפל הידרדרו. הלכנו מהחנייה של המכונית, משתדלים לא ללכת ברגל במקומות כאלה. המכונית, החנייה בדיוק ממול, תלכו, תעברו משם, תראו, יש חניון בדיוק ממול, חול הירקון 70. חניון! מהחניון לחצות את הכביש 40 מטר! 10 שנים של עבודת השם נמחקו. ממה שאתה רואה בזמן הזה שאתה חוצה שם את הכביש. איזה יצורים, אתה לא מאמין. ואז אתה מתפעל כמה הקדוש ברוך הוא ענק. איזה סבלנות יש לקדוש ברוך הוא. לראות 7.5 מיליארד אנשים, כמעט כולם ליצנים, כמעט כולם כופרים, גנבים, רמאים, שקרנים, נואפים, מצעדי תועבה, מה לא, מה לא? אם בן אדם היה לרגע יכול לראות את התועבה שהקדוש ברוך הוא רואה בכל שנייה, בן אדם היה משתגע ברגע. וואו, איך אפשר לסבול כל כך הרבה זוהמה בעולם? פעם שאלתי איזה חכם, באמת, מה הקדוש ברוך הוא צריך את העולם הזה כבר? די, הגיעו מים עד נפש. או שתביא משיח ותגמור את העניינים פה, או שעזוב כבר, הכל אבוד. אז הוא אמר לי, נכון, באמת זה פלא פלאים, כמה רע יש בעולם, אבל אם בן אדם היה יודע מה זה בעלי תשובה, מה זה, אתמול היו בים ערומים, בירות, שטויות, סמים, בחורות, גויות, פתאום יושב בבית מדרש, שובר את הראש שלו בתורה הקדושה, איזה 100,000 כאלה יש בעולם, ודאי שהעולם עומד עליהם. אחד כזה יכול להיות שווה כמו 10,000 רשעים. תיקח את כל המצוות של 10,000 האלה, שים אותם על המשקל, קח איזה בעל תשובה צעיר פה מהשכונה, שים אותו בצד השני, מכריע את כולם. שאל אותי איזה אחד בטבריה אתמול, חילוני, הוא בא, מי שמכם ראה את זה בשידורך יודע על מי אני מדבר. שאל קושיות של מתחיל בריבוע. לגמרי אין לו מושג בכלל, מצטט פסוקים סתם שהוא ממציא, פסוקים מפורשים ומכחיש הם בתורה. קיצור, קלטתי שזה 700 שעות עבודה איתו, זה יערוס את כל הערב. אז הוא שאל אותי בסוף הדרשה שאלה אחת טובה. הוא אומר לי, תגיד, הרי בחורבן בית שני וגם בית ראשון מתו מיליונים של יהודים, כל כך הרבה מתו. למה רק בוכים על 24,000 תלמידיו של רבי עקיבא? הרי מתו אלפים רבים אחרים, לא, כמעט לא מדברים עליהם. אז אמרתי לו, תראה, זה לא נכון, מדברים על הרוגי ביתר וכל מיני אחרים. לא, לא, אבל שים לב, כל העומר, כל האבל של העומר, על מי באמת מתאבלים? רק על ה-24,000 האלה. אמרתי, הם חושבים שאנחנו בוכים לפי כמות ההרוגים. אנחנו לא בוכים לפי כמות ההרוגים, לפי איכות ההרוגים. יש פסוק מפורש בשיר השירים. דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. מה זה שושנים? מה הקדוש ברוך הוא שימם לו, רוצה לעשות זר ליום הולדת? מה זה דודי ירד לגנו? זה הקדוש ברוך הוא זה דודי, גנו זה העולם, זה הכל משלים, זה שלמה המלך. חכם שבעדה, הוא מדבר במשלים עמוקים. הגמרא אומרת, כל השירים קודש. שיר השירים, קודש קודשים. מה פירוש?
שאפילו הפשט של שיר השירים הוא גם כן הכל סודות. שאר הדברים אתה מבין את הפשט ויש סוד. שיר השירים, מה שאתה גם חושב שזה פשט, גם זה יש בזה סודות בלי סוף. אז מה אנחנו רואים מפה? שימו לב טוב. דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. השטן מביא לקדוש ברוך הוא עכשיו חודש אלול. תראה מה הולך בחוף הים. במקום להיות בסליחות, כך וכך אנשים, תראה איך הם מתנהגים. יש מצב שכבר זה הקדיש את השאה. אין לקדוש ברוך הוא מה לטעון. וחס וחלילה, באמת הוא צריך עכשיו לקחת 10,000 איש מן העולם. השטן צודק. דין זה דין, אין מה לעשות. יש 10,000 שמגיע להם עונש מוות. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקחת 10,000 מבניו, מסכנים עכשיו. מה עושה? לוקח צדיק אחד קורבן עליהם. אל תדאגו, הצדיק מקבל את מה שמגיע לו, הוא לא מפסיד. אבל הוא לוקח אחד צדיק ששקול כמו 10,000 האלה מבחינה חיובית. הרי גם 10,000 צדיקים הם עושים קצת מצוות. אחד הניח תפילין פעם אחת בבר מצווה בשביל התמונות. אחד פעם אחד עיוור איזה עיוור את הכביש. אחד פעם אחת נשק לאיזה רב את היד. אחד שם מזוזה. בסוף אתה מחבר את 10,000 רשעים, אפילו אלה שצועקים, אני אתאיסט. גם זה אמנון לוי אמר לי ברעיון, אני אתאיסט. אחרי שנתנו לו בראש, יומיים אחרי הוא עמד בקבר של הצדיק מיבניאל קרא תהילים. ראיתם את התמונות או לא? כל הדרשה מתהלל, אני אתאיסט. פתאום אני רואה, מראים לי תמונות. מי שלח לי את זה? אתה? מי? אתה? אחרי יומיים כיפה ותהילים. פלא פלאים. מה זה, אדם אתאיסט מרשה לעצמו מול מצלמה לקרוא תהילים? החרדים, החרדים. הוא עשה קריירה לחרדים. 30 שנה, מה? 30 שנה, הוא צריך לתת לנו תמלוגים. עשה עלינו מיליונים. והוא בא, איך שנכנסנו לאולפן, הוא כבר אומר לי, אני כתב עוד מתקופת מנהטן. הלכתי לרבי מסתמר, במונרו, מספר לי. כבר כתב לי ענייני חרדים עוד לפני שנולדתם פה. בנת זה קריירה. רבותיי, הזמן עוזל. אני רוצה עכשיו לתת איזה טיפ שניים חשובים מאוד לחודש אלול. כמובן שתשמעו עוד עשרות דרשות טובות על חודש אלול. כל המרבה הרי זה משובח. אני רוצה כמה דברים לדעת, שאנשים ידעו. יש כלל באמת של השם שהקדוש ברוך הוא לא סובל שקר. לא סובל שקר. מדבר שקר תרחק. לא כתוב לא תשקר. לגנוב כתוב לא תגנוב. לא כתוב מגנבות תרחק. מגנבה, כולם מבינים שזה דבר בזוי. אבל לא כתוב מגנבה ומגזל תרחק. כתוב לא תגזול, לא תגנוב. לא, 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 לא. רוב האיסורים בתורה לא, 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 לא. יש כמה שמזהירים אותך אפילו לא להתקרב אל האבון. ואלישע בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. לא מספיק לא תגלה ערוותה, כמו באחותך, אמא שלך, כל אלה. פה אפילו לא תקרב, מערות לך... תתרחק כמה שרק יותר, למה זה חמור כל כך, וגם בן אדם לא, זה אשתו, אז הוא לא חושב שאני עכשיו עושה איזה אבון גדול. יש למשל נשים חילוניות, מגיעות נגיד לגיל 46, 7, 50, אז נהיה להם הפסק מחזור. זה נקרא מנפוז בלשון הרפואה. עכשיו, היא עדיין חיה עם בעלה, היא מרגישה צעירה, רעננה, היא תחיה איתו חיי אישות עוד 10-20 שנה. כל מה שעליה לעשות זה ללכת רק פעם אחת שעה למקווה, חצי שעה, לא יודע כמה, תלוי איפה זה, פעם אחת לטבול, ונגמר עכשיו 20 שנה עם בעלה בלי שום איסור. אין נידע. בגלל שהיא לא הלכה פעם אחת למקווה, כל יום יומיים שהיא עם בעלה, איסורים, איסורי קרת החמורים ביותר שיש בתורה. כפול 20 שנה. אלפי שנה באושוויץ בשביל חצי שעה של טבילה אחרונה. כמה כואב הלב, תגיד. נכון או לא? זה הכי... מילא אישה שכל חודש צריכה ללכת, אז יש לה תירוצים, קשה לי, כבוד הרב. אתם יודעים, אני... בברוקלין יש מקום שנקרא ברייטון ביץ'. שם גרים כל הרוסים. כל הרוסים זה שכונה של רוסים. פעם אחת... הגיעו מרוסיה איזה זוג.
זקן אחד, לא כל כך זקן, אני יודע, בשנות ה-50 המאוחרות, ואשתו, ואין להם ילדים, והוא נכנס לבית כנסת שם והתחיל להתפלל שם כמה שנים, והיה שקט, הוא לא מדבר אנגלית, הוא אדם כזה, איך אומרים, שקט, נכבה אל הכלים, שנים הוא יושב בפינה בבית הכנסת, בקושי, גוד שבס, וזהו. לא פיתח שיחות עם אף אחד. יום אחד נפטר. אשתו באה לרב, כבוד הרב, אתמול בלילה בעלי נפטר, מחר בבוקר הלוויה. אתה יכול לארגן לנו מניין? אין לנו מניין, אנחנו לא מכירים פה אף אחד. בעלי היה אדם ביישן, שקט. אומר לה הרב, כן, אני יודע היום בשחרית שכולם אם יכולים מצווה, ליווי המת, זה מצווה גדולה. אבל כיוון שהוא לא דיבר כמעט עם אף אחד בבית הכנסת, אף אחד לא הרגיש קרבה אליו עד כדי כך להפסיד יום עבודה בשבילו. סך הכל הרב הגיע ועוד 6 בחורים. הרב ו6 בחורים. בלוויה יש 7 גברים ואת האישה. זהו, לוויה עם 8 אנשים. אומר הרב לאישה, תראי, זה לא נהוג שאישה תגיד הספד מול גברים. זה לא צנוע שאישה תיתן נאומים עכשיו בפומבי. אבל עכשיו איך אומרים, עת לעשות להשם הפרו תורתך, אף אחד פה לא מכיר את בעלך, וזה מאוד חשוב לנפטר שיגידו עליו הספד. תגידי בבקשה כמה מילים על בעלך. היא קמה, האישה הזאת, תחזיקו חזק בכיסאות, מה שאתם עומדים לשמוע, אתם הולכים להתעלף פה עכשיו. האישה הזאת קמה, בדמעות, היא אמרה, אתם בטח מתפלאים למה אין לנו ילדים. אנחנו חיינו בכפר ברוסיה, היינו מאוד עניים, לא היה שם קהילה יהודית, כלום, לא היה בשר, לא מקווה, כלום, לא אגמים, לא שום דבר. איפה שנפלנו מקום, הכי שכוח אל. כל פעם הייתה לנו תקווה, הנה השנה נצא מפה. ולא, ונשארנו עניים, ואין לנו כסף לכלום. במקום הזה, אנשים עם עגלות וסוס שם, יש הרבה מקומות כאלה ברוסיה. אין אפילו כבישים. אנשים עדיין סוסים וחמורים ועגלות ואופניים. לא, אין אפילו פנסי רחוב שם, בלילה. אז היא אמרה, כל פעם הייתה לנו תקווה שיום אחד נצא משם. ועברו להם השנים, והגעתי כבר לשנות ה-40 המאוחרות, ופסק לי כבר אורח נשים, ובסוף נושענו. איכשהו בעלי הצליח סוף סוף להשיג את הכסף, ובאנו לכאן, היה לו איזה חבר, הגענו לפה לברייטון ביץ', ועכשיו כבר אנחנו לא יכולים להביא ילדים, זהו. הזדקנו. כל השנים האלה שהיינו ברוסיה, בעלי לא נגע בי פעם אחת מיום החתונה עד שהגענו לברוקלין והלכתי למקווה. מעל 20 שנה הוא חי איתי, אוהב אותי בתשוקתו אליי, והוא לא הסכים לגעת בי פעם אחת, כי כתוב בתורה ואלישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. פעם אחת מתקשר אליי איזה יהודי פרסי מלוס אנג'לס, אני מסתכל בטלפון 310 אזור חיוג, אני מרים את הטלפון, מבטא פרסי אמריקאי, כבוד הרב, לא אומר את השם שלו, לא מזדהה. אני עכשיו שמעתי דרשה שלך ונהיה לי חלישות הדעת. אני מרגיש רע עם עצמי. אמרתי לו, למה? אומר, אתה דיברת כמה צריכים לכבד את האישה. ועכשיו נכנס בהרהורים, אולי באמת לא כיבדתי את אשתי מספיק. אמרתי לו, מה בדיוק הבעיה? הוא אומר לי, תשמע, אני מהיום שהתחתנתי לפני מעל 20 שנה, הייתי עם אשתי רק פעם אחת בצורה אינטימית. פעם אחת ואחרונה, בשבוע הראשון, זהו. אמרתי לו, מה קרה? מאז היא לא נותנת לי לגעת בה כבר מעל 20 שנה. ופתאום הוא אומר לי, ויש לי 3 ילדים צדיקים, אז אני מהר עושה חשבון, פעם אחת הבאת שלישייה? זה לא פשוט. אני אומר לו, סליחה, איך הבאת שלישייה בפעם אחת?
גמר אותי. אני אומר לך, אני לא יכול לשכוח את השיחה הזאת, זה כבר היה עבר כמה שנים מאז. לא יכול לשכוח את היום הזה. אומר לי, לא, כבוד הרב. כולם במבחנה, בטיפולים, טיפולי פוריות. אמרתי לו, עד כדי כך היא לא נותנת, אומר, היא אומר, לא נותנת, שום פנים ואופן, לא נותנת שאני אגע בה. אמרתי לו, לפי ההלכה, זה אישה מורדת. מה, מי יודע כמה עבירות חמורות של זרע לבטלה עשית בגללה? מה הוא עונה לי? חס וחלילה, God forbid, כבוד הרב. חס וחלילה, מעולם לא פגמתי בברית, אפילו לא פעם אחת. כל כך אני פוחד מהשם. התחלתי לראות, הנה עכשיו יש לי כולי צמרמורת שנזכרתי בזה עכשיו. התחלתי לראות, אמרתי, אני מדבר עם צדיק יסוד עולם, הוא מתקשר אליי לייעוץ וברכות זה, נו. אם הייתי יכול, הייתי רץ אליו ברגל ללוס אנג'לס באותו רגע. משתטח לרגליו, תן לי אתה ברכה, אתה מתקשר אליי. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אפילו פעם אחת לא נכשלת? הוא אומר, חס וחלילה, בתמימות. אתם מכירים את התמימות של הפרסים? חס וחלילה! מה פתאום? זה אבון חמור. מה פתאום? אמרתי לו, אתה לא פחות מיעקב אבינו אתה. יעקב אבינו בגיל 80, ומה זה היה? 86, ראובן ראשית עוני. הזרע הראשון שיצא מיעקב היה ראובן בנו. עד כ-86 הוא לא פגם בברית. מי מבין בכלל כאלה דברים בכלל? נכון, זה לא היה עולם כמו של היום, עם התואבה והתמונות ומה שקורה ברחובות. בסדר. אבל עדיין, מה, הבן אדם זה בן אדם, הגוף יש לו צרכים. אמרתי לו, תשמע, כמובן שאין מצווה לבזות אותה, אבל כל מה שאתה עשית, הוא הסריב לספר לי, מה לעשות? הכל לפי הדין, אין לך מה לפחד ואין לך מה להיות מודאג ושלא יהיה לך חלישות הדת. והוא מוכן עכשיו להישאר איתה עוד כמה שנים ולסבול עד שהילדים יגדלו, לחתן אותם ומה שיהיה יהיה. תראו איזה אנשים יש לנו בעולם. עכשיו אתה מבין למה הקדוש ברוך הוא מוכן לסבול כל כך הרבה זרועמה של מיליארדי אנשים בשביל ה-50-100 אלף צדיקים האלה שמגיעים לכאלה מדרגות. היום לקחתי את הילדים לצדיק בירושלים, הוא לומד באיזה חדר, באיזה חניון, מבוך, וואלה, למצוא את המקום הזה זה סיכוי של 1 לאלף. נכנסתי שם, הכל חשוך, אין אורות. אתם יודעים, בירושלים יש צפיפות דיור. הפכו את החניונים לבתים. כל מקום ששני חניות, סגרו אותו, עשו שם בית. סורגים, מסגנים, לא יאומן כי סופר. ושם הם עשו להם קבוצה של תלמידים חדר, ויושבים שם עם כל מלא ספרים, כל היום לומדים. אז הוא אמר לילדים שלי, אתם רואים? תלמדו. אין כלום מלבד התורה. אני כל היום וכל הלילה פה עם הגמרא, אין לי כלום בחיים חוץ מהגמרא, אפילו את המספר טלפון של הבית שלי אני לא יודע ולא ידעתי. רק תורה, תורה, תורה. משפט כזה נכנס לילדים בראש, נשמר להם בתוך התת מודע. נכון שהם לא במדרגה להבין את זה עכשיו בין הקשקושים והמשחקים, כן? אבל יום אחד זה יחזור להם. הכל הרי בא מהתת מודע. רק גמרא, כל ה... אתם יודעים מה זה לשבת 20 שעות ביום? לא מעניין אותו כלום, לא רדיו, לא עולם, לא שום, לא יודע מי זה ראש הממשלה, כלום. דבוק בקדוש ברוך הוא במדרגות שקשה לשער. ואתמול בלילה היה לנו בטבריה, הלכנו לצדיק, לרב קוק. איך השם זימן לנו שבדיוק כשסיימנו את הדרשה, באנו אליו, הוא בדיוק הופיע. הוא חזר מאיזה סיום מסכת, 1 בלילה. אלה אנשים שהגיעו למדרגות של דבקות בהשם, לפעמים לנו ייקח 700 שנה להגיע לזה. למה? כי הם באמת רצו. ואני אתן לכם את הטיפ שאמרתי לכם. כתוב בחז"ל, המעביר על מידותיו מעבירים לו כל פשעיו. שמעתם את זה מיליון פעם כבר, אבל לא שמים לב מה כתוב פה. לא כתוב פה המעביר על מידותיו מעבירים לו את פשעיו. גם זה מאוד מאוד מדהים. מה, אני מעביר על מידותיו אז מעבירים לי פשעים? מעבירים לו כל פשעיו. הדגש על המילה כל.
אתם יודעים מה זה מעביר על מידותיו? מעליבים אותך, פוגעים בך, לוקחים לך, דוחפים אותך. לא מעניין אותך כלום. ריבונו של עולם, אני בידך. ומה הסיפור? אני בידך. מה שצריך לעשות, תעשה. לא מבקש ממך להשמיד את אויביי, ולא מבקש ממך שום דבר, רק רוצה דבר אחד. כשאתה מתפלל, תתפלל, ריבונו של עולם, תעזור לי להתקרב אליך. איך אמר לי הרב משה מלכה זצ"ל, שהגיע למדרגות אמונה מבהילות, מבהילות. איזה דרגות של אמונה היה לו. הוא אמר לי, מה אתה מתפלל על פרנסה? אתה צריך להתפלל שהשם ישלח פרנסה שמתאימה לך להתקרב אליו. אולי רק עוני יקרב אותך אליו. מה אתה חושב, לכל אחד הכסף טוב? כמה אנשים התעשרו ובעטו בהשם ברגע שהמן תאבית כסית ביתו שלו. השם מכיר אותך יותר טוב מעצמך. ריבונו של עולם, אני לא מבקש לך לא מיליונים ולא אלפים ולא בתים ולא מכוניות ולא כלום. תן לי את הפרנסה הכי מתאימה לי, אם זה אפס, שיהיה אפס, שאני אשן בספסל. הפרנסה הכי מתאימה לי, שתקרב אותי אליך. כי רגע אחד להיות קרוב אליך יותר טוב מ-80 שנה של עושר. וחז"ל כבר אמרו, מוטב שאדם יהיה שותה כל ימיו 70 שנה, מאשר יהיה שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. 70 שנה מסכן, צוחקים עליו הילדים. יש כאן הרבה בת ימים, הם יודעים על מי אני מדבר. כשאנחנו היינו ילדים, היה איזה מסכן אחד שהיה בא בשכונה כל יום כמעט עם שקיות. היום שאני חושב על זה בא לי לקפוץ מהחלון מרוב בושה. היה בא איזה מסכן אחד, משהו לא נורמלי אצלו בראש. הילדים היו מפשיטים אותו, צוחקים עליו, קוראים לו שמות. והוא היה כביכול משתף פעולה, אבל הוא לא הבין כלום. תוריד את המכנסיים, תעשה ככה, תביא לי את זה. מסכן, שוטה. כמו שחזל אומרים, שוטה, שוטה פטור ממצוות. אז ביום שלמדתי את הגמרא הזאת, הוא בא לי ישר בראש. כל יום הוא היה מופיע. היינו משחקים כדורגל שם ברחוב הרצל בבת ים. פתאום הוא היה מופיע. איך שהוא היה מופיע, זה היה אטרקציה, כל הילדים היו נדבקים בו. או, כאילו המשיח הופיע. אני אומר לכם, נורא והיום. ואז שראיתי בגמרא אומרים, כתוב לך חז"ל, אומרים לך עדיף שתהיה כמו המסכן הזה שמסתובב, מי יודע איפה הוא יושן, ברחובות, בגשם, מסתכל, אתם יודעים, אלה ששוטים הם אוספים הרבה שקיות של זבל מהרחוב, זה סוג של מחלת נפש, לאגור דברים. מוטב להיות מסכן כמוהו, שכולם צוחקים עליך, קוראים לך שמות, מושכים לך בחולצה, 70 שנה. מאשר לחלל שבת שעה אחת או לשבת בחוף ים עם אנשים ערומים חסרי תוכן שעה אחת להיות כמו המסכן הזה. אם הייתי צריך שעה אחת להיות כמו המסכן הזה, הייתי מעדיף 10 פעמים למות מאשר להיות מה שהוא היה המסכן. מי שיודע מי על מי מדבר, הוא יצדיק אותי במיליון אחוז. ואומרים לך זה כלום להיות רשע. להיות רשע, אתה יודע מה זה להיות רשע? למרות בקדוש ברוך הוא, לחלל שבת, לאכול טרף, נותן לך שכל, אוכל, קיבה, אתה לוקח את זה ומשתמש בזה נגדו. נותן לך שכל, אתה משתמש בזה נגדו. נותן לך עיניים, אתה משתמש בזה נגדו. נותן לך רגליים, אתה משתמש בזה נגדו. נותן לך פה כל היום מדבר כפירה. נותן לך אצבעות כל היום מתקתק דברי זנות וכפירה באינטרנט. אתם יודעים מה זה? אנשים חושבים שחמצן זה בחינם. יש לי חדשות מאוד לא מסמכות. כל החמצן שאנחנו נושמים ביום המוות יגישו לנו חשבון עליו. רק מה, כל פעם שנשמנו ועשינו דברים שהשם שמח בהם, הקדוש ברוך הוא מוציא את זה מהביל, מהחשבון. כל פעם שלקחת את החמצן והשתמשת בזה נגד השם, הלכת לדיסקוטק עם ימי שישי, ברים בשבת, חוף הים עם המכונית, סיגריות, כל פעם שנשמת חמצן ובחמצן הזה קלקלת את העולם, תקבל על זה חשבון, והחשבון הזה יכאב מאוד. זה התורה, אין מה לעשות.
אתה לא יכול לברוח מהשם, אלא אם כן חזרת בתשובה לפני שנפטרת מהעולם, זה כבר משהו אחר. אומרים לך חז"ל, כל המעביר על מידותיו, תילחם באגו שלך, בעצלנות שלך, ברדיפת כבוד, בעצבים, בחיי השקר, תקן את המידות ואני אקח את המיליארדים של הפשעים שלך, מיליארדים, מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים של עבירות, אני זורק אותם בפח זבל. למה? כי אתה כבר לא קנאי, כי אתה כבר לא קריזיונר, כי אתה כבר לא אגואיסט, כי אתה כבר יותר קדוש, פתאום נהיה לך אמונה, פתאום נהיית בן אדם, הפסקת להיות בעל חיים, כי אתה כבר לא בעל חיים, אתה כבר סוף סוף יהודי. אתם מבינים מה מדובר פה רבותיי? זה לא צחוק. אתם יודעים, במסכת גיטין מסופר על מצור שהרומאים עשו על ירושלים 3 שנים. שם היה רבי יוחנן בן זכאי, היה נשיא ישראל. הוא חי 120 שנה, הוא היה תלמיד של הלל הזקן. הלל הזקן היו לו 80 תלמידים, יונתן בן עוזיאל היה הגדול שבהם, הוא קבור בעמוקה בצפון. ורבי יוחנן היה הקטן שבהם, והוא היה כמעט כמו שלמה המלך. כל מה ששלמה ידע הוא ידע, שיחת קלים, שיחת מלאכים, שיחת זה, חיות. זה רבי יוחנן. 3 שנים יש מצור, והרומאים הם לא יכולים לפרוץ את החומה. אתם ראיתם את החומות עם הצריחים שם, קשה, עם חצים וחץ וקשת, איך שאתה מתקרב, יורים עליך מלמעלה, זורקים עליך אבנים. אבל הם העיבו אותם 3 שנים, היו 3 מיליונרים מאכילים את כל ירושלים במצור. והנה, אחרי שכבר נגמר הכל, רבי יוחנן רצה ללכת ולהיכנע לרומאים. עדיף שניכנע מאשר הם יפרצו את החומה וישחטו את כולנו. אין ברירה, חייבים להיכנע. רק מה הבעיה? האחיין שלו קראו לו אבא סיקרא. האבא סיקרא הזה הוא לא נותן שיצאו החוצה להיכנע לרומאים. לא נותן, יש לו כנופיה, הם עומדים בשערים מבפנים והרומאים מבחוץ. כל מי שרוצה לצאת, לאן אתה הולך? רוצה ללכת להיכנע לרומאים שיכניסו אותי בברכן ויתנו לי אוכל, אתה לא יכול לצאת, תצא נהרוג אותך, מפיונרים. אז מה עכשיו קרה שם? רק הרומאים נתנו להוציא גופות. למה? אי אפשר לקבור גופות בירושלים, יש בית המקדש, אז הם נותנים להוציא גופות. אז התלמיד שלו אמר לו, רבנו תשמע, תתחפש למת, אנחנו נגיד שנפטרת כבר, נוציא שמועה בעיר שנפטרת, נשים איזה עכבר מת במיטה, איזה חתול, לא יודע מה, שיצא ריח של נבלה, ואז תדאג שרק התלמידים שלך יחזיקו את המיטה. למה? גופה של אדם חי היא יותר קלה מגופה של אדם מת, כי אדם מת אין כבר את הנשמה אצלו שהיא מושכת כלפי מעלה, היא כבר יצאה, אז כל הכובד של הגוף הוא הרבה יותר, בכמה קילו יותר כבד. ואם הם ירימו אנשים זרים, הם פתאום יקלטו שאתה יותר מדי קל, אלה שנושאים את הגופות, החברת קדישה, תדאג שרק התלמידים שלך ייקחו את הגופה. טוב, באמת עשו כאילו שהוא נפטר וכו', עכשיו לוקחים את הגופה שלו, מגיעים לעיר. עכשיו הוא קרא לאחיין שלו, אבא סיקרא, אומר לו, תשמע, אחיין שלי, אני הולך להיכנע לרומאים, אתה תעזור לי לעבור בשער, אני דוד שלך, תשמע בקולי. אומר, טוב, אני אעמוד שם ותבואו, כאילו שזה לוויה. מגיעים לדלת, אומרים לו המאפיונרים לאבא סיקרא, הוא היה ראש המאפיה, אומרים לו, רבנו, גם אצלם יש רבנו, רבנו, מה זה זה? בוא נעשה בו איזה חור, נראה אם באמת הוא חי עומד. אומר להם, השתגעתם לעשות חור ברב? אמרו, טוב, בוא ניתן לו איזה כמה סתירות, נראה באמת שהוא מת. אומר, מה יגידו הרומאים? היהודים מרביצים לגופה של הרב שלהם, מה זה בושות? איך אומרים, סיבן אותם. והצליח רבי יוחנן לעבור. מיד הוא רץ אל הקיסר, והקיסר אמר לו, שלום אדוני המלך. הוא לא היה מלך עדיין, מלך יושב ברומא, הוא קיסר.
כל מדינה ומדינה שהם כבשו, שמו שם מושל, זה נקרא קיסר. הוא בא אל הקיסר, אומר לו, שלום אדוני המלך. אומר לו, התחייבת פעמיים מוות במשפט הזה שאמרת לי. א', אני לא המלך, ביישת את המלך ברומא, ושתיים, אם אני המלך, למה שלוש שנים אני יושב מחכה לך שתבוא אליי להיכנע? שמעתם? אם אני מלך בעיניך, שלוש שנים אתה מחכה עד שתחזור בתשובה, אני מחכה לך פה שלוש שנים שתבוא תוריד את הראש בפניי. אז יכנע לבבה מערל. אז הוא אמר לו, אני מזמן רציתי לבוא, אבל הם לא נותנים, סגרו עלינו ככה. ואז הוא אמר לו, תגיד, למה קראת לי מלך? הוא אומר לו, כי אוטוטו אתה הולך להיות מלך, יבחרו בך מכל הקיסרים. הוא אומר, איך אתה יודע? הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא לעולם לא נותן את עם ישראל בידיים של אומה שפלה, אלא רק אומה רצינית, איזו אימפריה. ואם משמיים שלחו אותך להחריב את ירושלים, סימן שאתה הולך להיות מישהו חשוב בעולם. לא ישימו אותנו בידיים של איזה אפס. עוד הוא לא סיים את המשפט, הופיע איזה מישהו כרוז עם סוס. כבוד הקיסר, המלך ברומא נפטר ונבחרת להיות המלך. הוא השתגע. אומר לו, מה זה? אתה נביא אתה. עכשיו הוא כבר נעל נעל אחת, הוא בא להכניס את הנעל השנייה, לא נכנס. אומר, מה זה? זה אותם נעליים, אותה מידה. לא נכנס. אומר לו, אל תתרגש. הסיבה שהנעל השנייה לא נכנסת, זה כשאדם מקבל שמועה טובה, היא מרחיבה לו קצת העצמות. שמועה טובה תדשן גרם. גרם זה עצם. תדשן זה הכוונה, נהיה דשן ושמן, כן? אומר לו, אז מה אני אעשה עכשיו? אני צריך, מה, אני אלך עם נעל אחת? קרה לי פעם כזה דבר במטוס. אתה יושב עכשיו 11 שעות במטוס, אתה מוריד את הנעליים. לא יודע, המטוס קפץ, תשתולל וזה, הנעל שלי החליקה שתי שורות קדימה. עכשיו נגמרה הטיסה, ויש לי רק נעל אחת. אני צריך לרדת בלוס אנג'לס, או בלא יודע איפה זה היה. איפה הנעל השנייה? ואני עכשיו יצא, ילך יחף בשדה תעופה. תארו לכם איזה בושות. הפכתי, לא חלמתי שזה החליק עד לשם. נעל ככה, החליקה, החליקה, החליקה. עד שמצאתי אותה בסוף. אז הוא אמר לו, אתה רוצה שהנעל השנייה תיכנס? לך תסתכל בפרצוף של איזה מישהו שאתה שונא אותו, מיד העצמות שלך יתכווצו חזרה והנעל תיכנס. הלך לזה אחד, אומר לו, בוא נע אתה. הסתכל לו בפנים, מה קרה אדוני? שום דבר, לך. שם את הנעל, נכנסה. אומר לו, בואי נה, אתה אדם חכם גדול מאוד אתה. תבקש ממני בקשה עכשיו. הבאת לי בשורה טובה? עד חצי המלכות, תבקש. אז הוא אמר לו, הוא היה חכם. הוא ידע, אם אני אגיד לו, אל תחריב את בית המקדש, באתם שלוש שנים יושבים פה עם צבא, שבזבזו מיליונים על אוכל. באו להחריב את בית המקדש, הוא לא יוכל לשכנע אותו. אמר לו, שמעו טוב מה הוא אמר לו. אמר לו, תן לי את יבנה וחכמיה. סנדרין היו יושבים ביבנה, עברו ליבנה. ירדו מירושלים, מבית המקדש ליבנה. אל תיגע במשפחה של רבן גמליאל, ותן לרופאים שלך לרפא את רבי צדוק. ראה, זה צדיק אחד, שלוש שנים עושה תעניות, הקיבה שלו נהייתה כמו הנייר הזה. הוא לא יכול כבר לאכול כלום, צריך דייסות מיוחדות ורופאים מיוחדים של הרומאים. עכשיו זה חשב, רבן גמליאל זה כנראה החבר'ה שלו, אז הוא רוצה לשמור עליהם. יבנה זה כנראה ישיבה שהוא הולך ללמוד שם, מה אכפת לי, ישיבה אחת משאיר. והצדיק הזה כנראה חבר שלו, לא, זה טובות קטנות, אין בעיה. הוא לא ידע שרבן גמליאל זה משפחתם של דוד המלך. אם היו הורגים אותם, משיח לעולם לא היה בא. אז הוא שיריין שיבוא משיח. וסנדרין, אם יהרגו את כולם, לא תהיה תורה, נגמר הכל. ורבי צדוק, אם חס וחלילה הוא ימות, ישחטו שם את כולם, כי הזכות שלו
מצילה את כל עם ישראל, יהודי אחד, צעם, תעניות, יום ולילה. בזכותו שלוש שנים הם לא שברו את החומה, רבי צדוק. אבל גם למדנו מכאן עוד משהו, שיש מציאות של הרופאים, של הגויים, יהיה רופאים יותר טובים של היהודים. הנה, גם אצל היהודים היו רופאים, הם לא יכלו לרפא את רבי צדוק. היו צריכים שהגויים ירפאו אותו. חוכמה בגויים תאמין. יכול להיות שיש גוי, רופא גדול, איזה עורך דין גדול. אין בזה סתירה. אני רוצה, יש לנו 10 דקות לסליחות, לתת את 10 דקות לקצת שאלות, אליי, לרב. כל שאלה, כל נושא, יש כאן דיסקים, יש כאן את יואל הצדיק, באמת צדיק, הוא מתלווה אליי לכל מקום שאני הולך ברחבי הארץ, כבר כמה שנים, הוא מעמיד בחוץ דוכן, אנשים תורמים כסף, בכסף הזה אנחנו עושים דיסקים ומצילים נשמות. הוא בא לכאן לדרשה הראשונה, עמד שם שעתיים בחוץ בתל אביב. עכשיו עמד כאן גם כמעט שעתיים מאז שהגענו בחוץ. הכל בהתנדבות. הוא לא מקבל פרוטה על זה, רק כל מעבייו שעוד ועוד יהודים יחזרו בתשובה. יש כאן דיסקים, יש כאן ציציות, אנחנו מחלקים בחינם. יש USB, דיסק און קי, 1,000 שעות דרשות וסרטונים. כל מי שישים עליו ציצית יכול לקבל משחר שמי את הדיסק און קי בחינם. בבקשה, 1,000 שעות, חבר את זה במחשב, במכונית. כל מי שעדיין לא, אין לו ציצית, בבקשה לא לצאת מכאן בלי ציצית. יש שאלות לפני שמסיימים? שאלות. החזן הגיע? השתבח.